היום נשאל אתכם איזה דבר טוב יכול לצאת מכך שמתגעגעים למישהו. הקשיבו היטב וכך תדעו מהי התשובה. במדבר חם ולוהט, הרחק מעיר מגוריו, מסתתר דוד משאול המלך שמחפש אותו. דוד יושב שם וחושב כמה הוא רחוק מהמשכן, ביתו של השם, ומארון הברית הנמצא בפנים. הגעגועים מציפים אותו, והוא חש את התשוקה העזה להסתופף ולהיות שוב בצל השכינה. שם, בין חולות המדבר, הוא פונה לקדוש ברוך הוא ואומר, צומו לכו נפשי, קומה לכו בשורי, בארץ ציו ואויף בלי מוים, קין בקוידש חזיסיכו, לירויס עוזכו וכבידכו. במילים פשוטות אומר דוד, הנשמה שלי מתגעגעת אליך השם, כמו אדם שנמצא במדבר וצמא ומשתוקק מאוד למים. כך אני חפץ לראות את קדושתך במשכן, את עוזך ואת כבודך. בשבת פרשת קדושים, תופשין י"ד, פנה הרבי לחסידים וביקש מהם לנגן את ניגון צומו לכל נפשי המיוחס לאדמו"ר הזקן. החסידים ניסו להתחיל ניגונים שונים על מילים אלו, אך בכל פעם סימן הרבי שלא זה הניגון אליו התכוון. לאחר מספר ניסיונות החל הרבי בעצמו את הניגון. הרבי חזר על הניגון מספר פעמים עד שהחסידים תפסו את הניגון כמו שצריך. במהלך התוועדויות היו הרבי והחסידים מנגנים את הניגון בצורה מיוחדת. הרבי היה מתחיל לנגן את הפסוק הראשון, ואחריו החסידים היו מנגנים את החלק ללא המילים. לאחר מכן היה מנגן הרבי את הפסוק השני, כשלאחריו היו מצטרפים כל החסידים לשירה ומנגנים את הניגון שוב ושוב. צמא לכו נפשי, קומה לכו בשורי, בארץ ציו ואויב בלי מוים. בזמן בית המקדש, הרצון הגלוי של היהודים היה להתנהג בדיוק כפי שהשם רוצה. השכינה הייתה נוכחת בצורה גלויה, והיהודים הרגישו בקרבת השם. הם חשו שהקדוש ברוך הוא מעורב בחייהם, ואכפת לו ממה שקורה איתם. אבל עכשיו, בזמן הגלות, השכינה נסתרת מאיתנו. איננו חשים בנוכחותו של השם, ולכן קשה יותר להתנהג כמו שצריך. אך מסביר הרבי שלפעמים יש מעלה בכך שחסר לנו משהו. לדוגמה, אחיכם הגדול נסע מהבית לישיבה רחוקה, ואתם נורא מתגעגעים אליו.
אם תשוחחו על הגעגועים אליו ותנסו לחשוב מה הוא עושה ברגע זה, הדבר יעזור לכם להרגיש טוב יותר בעצמכם וגם להרגיש מחוברים יותר לאח שלכם. כמו כן בגלות, הנשמות שלנו מרגישות את הריחוק שלהן מאלוקות ולכן הן זועקות, צומו לכל נפשי, אני רוצה להיות מחוברת לקדוש ברוך הוא ולהרגיש את נוכחותו. דבר זה מקרב אותנו יותר לאלוקות ומחזק את הקשר שלנו עם השם. השאלה שלנו היום היא, איזה דבר טוב יכול לצאת מכך שמתגעגעים למישהו? עניתם תשובה נכונה? נכנסתם להגרלה על שובר זיכוי של 40 שקלים בחנות לתשמישי קדושה. אז כנסו עוד היום לאתר וענו את התשובה הנכונה. הזוכה בווידאו מספר 45 היא החיילת בצבאות השם, דבורה לאה גוטין מראשון לציון. מזל טוב ויום הולדת שמח לחיילים וחיילות בצבאות השם, יעקב מאיר אייזנבך מכפר חבד, מנוחיה תדגי מלוד, מנוחה רחל קווין מסאו פאולו שבברזיל. שנת הצלחה בגשמיות ורוחניות, שתמשיכו להיות חיילים נאמנים בצבאות השם ולהעניק לרבי משיח צדקנו נחת חסידי אמיתי.